עידית? מושון? זה אתם? שלום לך, רומנטיקן קטן. אז איך קורה שאישה שגדולה ממני ב-20 שנה מנטרת עליי עם לבוש חושפני מנומר? בשביל זה אנחנו צריכים לחזור קצת אחורה. אתה רוצה להזמין? מה? לא, אני מחכה. היי, אלון? מעיין, היי. שלום. מה קורה? אפשר מים בינתיים? האמת שיכולנו להזמין. לא, יש לי פשוט יותר טוב מהבולשיט הזה שהם מוכרים כאן. וואה, משקיען. בטח. זה היה בקופון. מה? אמרתי שזה עלה המון. מה, אתה גנוב? נגיד שאתה מפותחן. שטויות, את כמה כאלה פותחתי כבר. טאדה! לא יודע, אולי זה הבקבוק שמפניה? וואלה, יש צ'אנס, מה עשית? סתם, פתחתי אותו עם הפה כזה מגניב, תראה. וואו, למה אתה לא פותח בקבוקים עם הפה? יש לך פוטנציאל ענק. תראה, איזה פה של ג'מוס! פה של ג'מוס! איזה ג'מוס. הופה, היא ענתה. מי זו זאתי? לא, מישהי אחרת, ממש חמודה, אילנית. היי, אלון. מחר ב8 בערב נשמע מצוין. נראה לי אני אזמין אותה מחר בערב במקום זאת שסיננה אותי. אוי, אלון. היי, אלון. היי, עירית. אלון. הכל טוב? עירית. עירית. היי, אלון. לא מצינאותיי, מה? אני חושב שאומרים את זה הפוך. איזה מצחיק אתה. כך, זה קבלה שלכם. תודה. נתראה אחר כך, אתה כבר יודע מתי, אה? לא, אני לא. אתה באמת מצחיק. עידית? מושון? זה אתם? שלום לך, רומנטיקן קטן. איך נכנסת לפה? ועד הבית התמידית. חוץ משקבענו להיום ב8, זוכר? מה? נעים מאוד, אילנית. אלון, אתה פה? סורי, אני ראיתי את ההזמנה שלך, אבל נשבר לי הטלפון. אלון? מעיין? דודה? מעיין? דודה! אלון! דודה!